בוקר טוב. יואו, זה כזה נראה שיש לי ריסים, ואין לי ריסים בכלל. תראו איזה צבע הגיע למלאי. סגול מאושן. אימא, איזה כיף. הוא נגמר באתר, ועכשיו הוא חזר למלאי. וברגע זה, אני רוצה לעשות איתו שירה כזאת אסופה, כי היום אני עושה עכשיו ספונג'ה ואז סלטים, אז כאו עושה את הבישולים, אני עושה את הסלטים, אז אני אוהבת כשירה אסופה ככה. הנה, איזה מהמם. הוא עולה 20 שקלים באתר, יש ממנו איזה 20 צ... עכשיו עשיתי בלי הריסים. מה דעתכם? מגבלתי את זה כזה. וואו. איך זה יושב יפה. אז יש מזה איזה 20 צבעים באתר. הגיעו מלא חדשים. והצבע הזה נקרא סגול מאושן. רק מהסגול יש אולי איזה 4 סגול. מאושן. יאללה, מתחילים לעבודה. היום יום שישי, בנות.